קצת לפני המלחמה, קצת רקע של המשפחה, איך הוגלתם, מה עשיתם, איך הייתם, איך גורשתם, כמה הייתם, רקע משפחתי מלפני המלחמה, ולאחר מכן, עד כמה שאפשר בצורה כרונולוגית. אני משפחת שינדלר מהודנקה. אבי נולד בפודביסוקה, זה כבר על יד שניאצן, שזה ממש כבר על יד גבול בוקובינה. זה האזור שהיה פעם אוסטרו-הונגריה. זה האזור שהיה פעם אוסטרו-הונגריה. והסבא שלי, זאת אומרת, הסבא שלי עם אח אחד נוסף הגיעו, כי הם בעצם לא מהאזור הזה, הם מפולין, שם על יד שמש, לא נחשבת, אני לא יודעת. זה קונגרס פה. כן, והם הגיעו, שני בנים, ילדים בעצם, עוד, הגיעו כי היה רעב גדול אז, זה היה לפני הרבה שנים, אני יודעת, 150, 160, אולי יותר אפילו, הגיעו לאזור ההוא כי היה להם שם כבר איזה קרוב. ושני הנערים האלה הלכו ברגל, לא היה עוד רכבת, ואיכשהו הגיעו עד לשם והתיישבו, ושם כבר אבא שלי נולד. וגם אחר כך, כשהתחתן עם אמי, שהיא מהורודנקה, גם כן לקח אותה לכפר, ועוד גם רוב הילדים שלנו, של המשפחה, עוד נולדו בכפר, ואחר כך עברו להורודנקה. הורודנקה זו עיר? זאת עיר, עיר בגליציה, עיר שאפילו שמשון מלצר כותב עליה, כיוון שהוא היה מורה בעברית שם, בבית ספר עברי פרטי, שלימד אותי בכיתה א', ושם הוא עשה את הכסף כדי שהוא ואשתו יוכלו להגיע לישראל, כי לא היה להם במה לנסוע. אז זאת הייתה עיירה לא גדולה ביותר, היו בה עד כמה אלפים, אלפים יהודים, עכשיו 3,000 או 4,000. והתנהגו כמו איזה ארץ ישראל קטנה. זאת אומרת, היהודים גרו בנפרד, לא עם הגויים ביחד? לא, הם גרו, לא גרו בגטו, אבל היה להם חיי חברה כאלה מגוונים, קהילה כאלה מגוונים, עם בית ספר עברי, ועם תנועות נוער, ומי שגמר פה בית ספר עברי לא רצה ללכת לבית ספר גבוה, לא היה אצלנו בעברית, אז נסעו ללבוב, נסעו לווילנה ולמדו שם. אותי גמרה סמינר בווילנה, והיה ממש ככה... חיי תרבות ככה... חיי תרבות יהודים מאוד תסיסים. במה עסק אבי, בבקשה? אבי היה סוחר עצים, ומה שאני זוכרת כבר בהורודנקה, בכפר אני לא זוכרת עוד בכלל, כי אני נולדתי בהורודנקה, אבל הייתי רק נוסעת לפעמים בחופש. אז היה לנו דווקא במרכז העיר, בית עוד מהמשפחה של האימא שלי, ועם חצר גדולה, שהחצר הגדולה פנתה לרחוב צדדי. זאת אומרת, זה היה רחוב ראשי, הכניסה הייתה רחוב ראשי, ורחוב צדדי, ושם היה חצר גדולה והיה איפה לשים את העצים, היה מין מחסן כזה. ושם אנחנו גרנו, ו... כל הילדים למדו בבית ספר עברי, חוץ מבית ספר תלמיד אצלנו. כמה ילדים הייתם בבית? היינו, זאת אומרת, נולדו להורים שלי 8 ילדים, אבל 2 מתו בתור קטנים, ו6 נשארו. כאשר המלחמה פרצה, היינו 6 ילדים. האימא שלי ממשפחת פזבק, מהורודנקה. הייתה משפחה ידועה כנראה בעיר, וכמה דורות של רבנים, והסבא שלי לא רצה להיות רב, כי לא רצה בכלל לעשות מהדת מקצוע. באמת, גם צעיר מאוד, השאירה את הסבתא עם 5 ילדים, היא לא התחתנה יותר אף פעם, וגידלה אותם, וחתנה אותם, וכך... נשארה אחר כך בבית שלנו לגור. האמא שלי הייתה הצעירה ביותר, והיא נשארה איתנו לגור בבית.
הייתה לפני איזה 65 בסביבה טובה. אז זאת אומרת, או לפני המלחמה. זהו, כמובן. זה משהו שוב. זאת אומרת, מה שרציתי לשאול. כן, מה שנרגע לנו, כן. כמובן, למשפחה הזו היו... היו כמה, חוץ מהאימא שלי, היו עוד ארבע ילדים. אח אחד גר בצ'רנוביץ, היה גר בצ'רנוביץ, אלישע. ואחות אחת נסעה עוד לפני המלחמה לאמריקה. אחות אחת נסעה לבינה לפני המלחמה. ועוד אחות אחת נשארה ב... הייתה בבוקובינה, גם כן הייתה גרה בבוקובינה, אבל היא מתה לפני המלחמה. זה על המשפחה. זאת אומרת, המלחמה כשהיא פרצה, אתם הייתם בהורודנקה. כן. אז עכשיו, מה קרה כשהמלחמה פרצה בהורודנקה? טוב, המלחמה בעצם בפולין פרצה בספטמבר 39. כן, בראשון בספטמבר. כן, אבל אנחנו בחלק של פולין שהרוסים ש... נכנסו אלינו, אנחנו נשארנו תחת השלטון הרוסי ונשארנו עם הרוסים עד 41, עד שהגרמנים החליטו בכל זאת לתקוף את רוסיה ועברו, זאת אומרת אנחנו היינו הראשונים שהם חדרו, זאת אומרת המשיכו הלאה לרוסיה. ואז בעצם בשלושת החודשים הראשונים נכנסו אלינו ההונגרים ולא הגרמנים עצמם. צבא הונגרי? בני, צבא הונגרי, הם היו בני ברית ונכנסו אלינו. הם היו אולי יותר אכזרים מאשר הגרמנים. והתנהגו אלינו באמת מאוד לא יפה וממש בברוטליות. לקחו את הצעירים למחנות, עבודה כביכול, אח אחד שלי השתתף שם, שזה בכלל לא הייתה עבודה, זה היה רק סדיזם, רק ללות הר עם מסע, ואחר כך לרדת את ההר עם מסע. לא שהייתה להם תועלת מהעבודה הזו, זה היה סתם לשם סדיזם, סתם לשם לענות את היהודים. ובאותו הזמן, במשך השלושה חודשים האלה, גם הם בינתיים גירשו, ההונגרים בינתיים גירשו את כל את היהודים שהם היו כביכול זרים, שלא נולדו בהונגריה. אני לא יודעת בדיוק מי נכנס בקטגוריה הזו. וגירשו אותם לפולין, והם עברו ברכבת בעיר שלנו, זה רק במעבר, כן? ומשם הם המשיכו לדניסטר, זאת אומרת, לנהר הזה. שם אחר כך אומרים שהם פשוט זרקו אותם לנהר, שאני לא יודעת בדיוק מה היה. בכל אופן, אני זוכרת עצמי, אני, דרך אגב, הייתי בת 15 כשהגרמנים נכנסו אלינו, לא הייתי כל כך קטנה, אבל גם הייתי תמיד נורא רזה, וכזו נראיתי כמו איזו ילדה קטנה. והלכנו שמענו שיש, הביאו יהודים ברכבות. מהונגריה. והם נמצאים מחוץ לעיר, הרכבת, זאת אומרת, הם לא נכנסו ממש לעיר, הם היו שם בתחנה, מחוץ לעיר, חיכו. אז עוד היה לנו קצת אוכל, עוד זה לא היה, זה היה ממש בהתחלה. אז כל אמא הכינה סלים דברים, ולקחה את הילדים היותר קטנים, שלחה אותם לתת ליהודים משהו לאכול. המכות שאני קיבלתי בגף מהשוטרים ההונגריים האלה, אני לא יודעת, זה היה משהו נורא, התכופפתי על ארבע, וכדי להכניס להם קצת אוכל לזה, היינו צריכים לראות שמישהו לא יראה אותנו, ומי שראה אותנו, אז גם שפכו את האוכל, גם קיבלנו מכות. קיבלתם מכות כי הבאתם אוכל ליהודים. כן, קיבלנו אוכל ליהודים שהם זרקו. כשהם תפסו אתכם עם האוכל, אבל מדי פעם הצלחתם להביא אוכל. אז הצלחנו, כן, הצלחנו איכשהו, הרי לא תמיד הם שמרו כל סנטימטר, הצלחנו לתת להם איכשהו. וגם חלק מהם אפילו הצליח איכשהו להתגנף, לרדת מהרכבת, להגיע העיר. אבל כל היהודים האלה היו פשוט אחר כך
לא, לא יודעת בדיוק לאן הובילו אותם, אני יודעת רק שנסו, אמרו שנוסעים לדניסטר ודיברו על זה שפשוט הדביעו אותם שם, זרקו אותם פשוט שם. אז זה היה הזמן עם ההונגרים, זה היה 3 חודשים. ורק אחרי 3 חודשים נכנסו הגרמנים. באיזה תקופה זה היה, ה3 חודשים? זה היה, כן, מ-41, זאת אומרת, מ... סתיו 41? רגע, אז אני אפילו את התאריכים, פה כתבתי מיוני 41, התחילו את היודנפלד, זאת אומרת שאז הם נכנסו, כי כשהיו ההונגרים, כולנו נשארנו לגור איפה שגרנו, ורק עשו לנו הרבה מאוד בעיות מבחינה, אבל ככה, לקחו לעבודה קצת, לקחו יותר סתם לעינוגים מאשר עבודה, אבל לא, לא הרגו, לא, לא עשו פוגרומים, אחר כך נכנסו, אחרי 3 חודשים האלה, ההונגרים, הצבא ההונגרי נסוג ונכנסו הגרמנים. זאת אומרת, זה בערך באוקטובר 41? בערך ביוני, לא, ביוני 41. ואז כשהם נכנסו, אבל מיד התחילו להיכנס לבתים יהודים, אני זוכרת כמו היום, זה היה איזה שבת אחרי הצהריים, ישבנו כולנו בבית, פתאום נכנסו איזה 3 גרמנים, שלובים גבוהים, והסתכלו על כולנו וצעקו, "So viel Juden? Raus von hier!" וזרקו את כולנו מהבית. אבל זה היה מין פחד כזה שאני עד היום זוכרת את הצעקה הזו, "So viel Juden!" כמה היינו? אנחנו היינו 6 ילדים ושני ההורים. ישבנו בשבת אחרי הצהריים בבית, ואז מיד התחיל, הם ככה בלי כל גינונים, מיד, מיד עשו, יודנפילטל, אספו את כל היהודים ככה במקומות איפה שהם, אלה שגרו מחוץ לה, אלה שגרו במרוכז, אנחנו נכנסנו בעצם ליודנפילטל, כי החצר שלנו הייתה לכיוון, לא לכיוון הרחוב הראשי, ושם היו יהודים מסביב. אז אספו את... ואז התחילו לקחת ישר לעבודה. זאת אומרת, לא... עשו לכם גטו כזה? זה לא היה גטו, זה לא היה סגור, זה היה רובע. רובע, שהוא אמנם לא היה סגור, אבל... לא יכולנו ללכת, כבר לא יכולנו לבקר את זה. באופן חופשי. באופן חופשי. זאת אומרת, לרוב הנוצרי, או ללכת לטייל או משהו, אנחנו היינו פחות או יותר סגורים ברוב, בלי זה, בלי שיהיה לנו חומה או משהו. ישר כמובן נתנו לנו את הסימן שלנו. ולקחו. סליחה, הסימן מה? הסימן היה פס לבן. אחד בת לבן עם... ואז התחילו לאסוף לעבודה. את כל ככה צעירים, ההורים, אני לא חושבת שהם אז עבדו, לא לקחו אותם. את הצעירים לקחו לכל מיני עבודות. אני עבדתי במשטרה, אני יודעת, במטבח לעזור. בגינה, בכל עבודות... גברים ונשים. גברים ונשים, הכל עבודות כפייה ש... ויצאנו, ואחר כך חזרנו ליודנפירטל, ולא יצאנו יותר מחוץ לזה. ביודנפירטל עוד פחות או יותר החיים היו, נמשכו כמו קודם נניח, עוד היה לנו קצת אוכל בבית יותר, ועוד לא הרגו, זאת לא היו אקציות, עוד נשארו אנשים, המשפחות, היו נפגשים עוד... היו בתי ספר עדיין? לא, זה לבטח לא. הרי לא למדו ולא היינו סגורים, זאת אומרת, בלי חומה, אבל אנחנו לא יכולנו לצאת בכלל. אבל היו עוד חיי, היהודים עוד איכשהו נפגשו, עוד נכנסו אחד לשני, עוד דיברו קצת על זה ועל הר, ועל נעלי.
עוד איכשהו. וזה נמשך ככה כמה חודשים עד שהם החליטו לעשות גטו. זאת אומרת, אז התחילו גם האקציות. היו אצלנו בעיר שלוש אקציות גדולות. האקציה הזאת אומרת יום שפשוט אספו את האנשים, את מי שמצאו, לקחו או שהרגו או ששלחו או מה שהם, אתה היה בתכנון שלהם לעשות. האקציה הגדולה, הראשונה, פשוט נכנסו, אני זוכרת שהיינו בבית, עוד אפילו לא, אז לא הבינונו בדיוק ולא ידענו בדיוק שזה באמת הולכים להרוג אנשים, לא, אף אחד לא חשב בכלל עוד שזה בצורה כזו. היינו כולנו בבית וכשהסתכלנו, היה לנו המחסן הזה של העצים ומשם גם עלו לאיזה מין בוידן כזה ולא היו מדרגות, היה סולם ושם הסתכלנו, משם אפשר היה לראות מה שנעשה ברחוב היהודי הזה, זאת אומרת, לא ברחוב החשיב. מקום סתר כזה. בתוך הבית, בתוך המחסן הזה, שאז ראינו שלשכן כבר מוציאים, גרמנים מוציאים את האנשים משם. ואז מהר מהר עלינו למעלה, על הבוידם הזה, מעל המחסן, ומשכנו את ה... סולם למעלה וישבנו למעלה. למזלנו, אלינו, לבית, אז הם לא נכנסו. זאת אומרת, זה באקציה הראשונה. באקציה הראשונה. אז אספו, לאספו את כל היהודים לבית הכנסת בעיר, ואמרו להם קודם שהולכים, לוקחים אותם לעבודה, אבל זה היה סתם תירוץ. וכמובן שהרגו את כולם. ואז כבר באקציה הראשונה הלכו איזה שני שליש מהיהודים. איפה הרגו את היהודים, את כולם, כפי שאת אומרת, מהאקציה הראשונה? ברודנקה או הסירו? לא. זה היה בתוך העיר, או בתוך העיר, או מחוץ לעיר. לא הסירו אותם. במקום, בתוך במקום. ומה עשו עם הגוויות? ואז זה כבר, זה כבר נתן לנו את זה, את ההרגשה, מה שמחכה לנו. עד אז לא האמנו בכלל שהם יהרגו, כל אחד עוד חשב. אולי זה אפילו יותר טוב מאשר הרוסים, כי גם אצל הרוסים לא היה לנו טוב השנתיים ההם. אז עד כדי כך, אנשים לא רצו לברוח, כי הם אמרו, מה נברח? הגרמנים לא כל כך נוראים. וזה היה הלך רוח. אף אחד לא חשב אפילו על זה, אף על פי שכבר בתקופה ההיא היו מקומות שהרגו, כי אלה נכנסו הרי. סליחה, והיה לאן לברוח? לאן חשבתם לברוח, אם כן? אפשר היה לברוח עם הצבא הרוסי. אז היו הרבה יהודים כאלה בעיר שעשו את זה, בייחוד הקומוניסטים, והיו יהודי הרבה קומוניסטים. ובייחוד אחרי זה שהם עבדו עם הרוסים ופחדו, עמדת, אז הם התחילו לברוח עם הרוסים. כמובן שכשברחו עם הרוסים, זה לא כולם נשארו בחיים, כיוון שזה כבר היה מלחמה. זאת אומרת, הגרמנים רדפו אותם, הם רצו, אבל ברחו. יש כאלה שברחו, ויש כאלה שבאו לבקר אותנו אחר כך מרוסיה, שתי שכנות שלי, שהיינו הילדים ביחד ונשארו בחיים. עכשיו תרשי לי שנחזור אחרי האקציה הראשונה ושהרגו את כל הנשים. מה קרה עם המשפחה שלכם או מה קרה טוב, איתך? טוב, אנחנו נשארנו כולנו, כי אלינו לבית לא נכנסו בכלל. באקציה הראשונה. הם לא, זה עוד לא היה מאוד ככה יסודי. הם אמרו עבודה ולקחו גברים ונכנסו ושחקו קצת אנשים, אבל למשל עד כדי כך שהם אמרו שצריך לבדוק את האנשים והם לוקחים רק את החזקים לעבודה, והביאו את הרופא, שבכלל, רופא יהודי שלנו, שהם בכלל לא תפסו אותו, הביאו אותו לשם, וכשהוא ראה מה שהולך שם, אני כרגע
יודעת, זה דברים שהם פשוט לא נשארו בזיכרון. אני לא זוכרת מה היה, אני חושבת שאולי אפילו הרגו אותם בתוך הבית כנסת, כיוון שהוא כשראה שהתחילו מה שעושים להם, רצו לשחרר, אתה אומר, לא, אני נשאר עם המיש, והרגו אותו ביחד איתם. אז כנראה שאפילו בתוך הבית כנסת הרגו אותם, אני כבר לא יכולה כרגע להגיד לך אפילו. לא זוכרת, אבל בלי כל ספק הרגו את כולם, והוא שרצו לשחרר אותו, אמר, לא, אני נשאר עם עמי, והרגו אותו גם כן. המשפחה שלו נשארה בחוץ, הם בכלל היו מאוד ככה מתבוללים. אז זה המחיש לנו למה אנחנו הולכים. ואז אחר כך עשו כבר גטו ממש. ובגטו ממש החיים היו נורא קשים. היינו סגורים, רק אלה שעבדו בחוץ הוציאו אותם כל בוקר לעבודה והחזירו אותם. לא היה כמעט מה לאכול. אם אני נזכרת עד היום בטעם של מרק שהאימא שלי עשתה מתפוחי אדמה קפואים או רקובים, גירדה אותם עם מים שיהיה קצת יותר, וככה נתנה לכל, אני לא יודעת, זה היה דליקטס, אבל עד היום הולך אחריי הריח הזה והטעם הזה של המרק הזה. לחם קיבלנו בקיצוף, כיוון שהיינו שישה ילדים ושני מבוגרים, האימא שלי הייתה פשוט עם סנטימטר מודדת כדי לתת לכל אחד את החתיכה שמגיע לו. ולה כמובן תמיד לקחה את הכי קטנה. וזה היה הכי מזעזע, כיוון שלא היה מה לאכול. ואני, אחותי הגדולה הייתה, היא באמת הרבה יותר גדולה ממני, 14 שנים יותר גדולה, והיא הייתה ככה יותר מפונקת ויותר חלשה, כיוון שהיא עוד הייתה חיה בזמנים טובים יותר, אנחנו כבר הקטנים זה. אז אני תמיד הייתי הולכת לעבוד במקומה. אני נניח לא הייתי מוכרחה ללכת לעבוד, הייתי הולכת במקומה לעבוד. אז היא בכל אופן בגטו, היא ידעה לתפור יפה והייתה עושה כל מיני עבודות יד. אז איכשהו היא הצליחה עם איזה גויים מדי פעם לתפור להם משהו והביאו איזה לחם. אני זוכרת שאני חליתי בטיפוס כנראה והייתי בבית והייתה צריכה לבוא האישה הזו, הגויה הזו שתפרה לה משהו. ואז הכניס אותי, היה לנו חדר אחד או חדר וחצי, הרי כבר לא גרנו בבית שלנו, זה סידור, הייתי במיטה, עליי שמו את כל הקסטות, את כל השמיכות, ונתנו לי רק פתח מאחורה שאני אוכל לנשום, ושלא יראו, אחרת היא לא הייתה נכנסת לבית הזה. והלחם שהיא קיבלה בשביל העבודה הזו, הלך להעברה שלי. כל המשפחה לא טעמה את זה, חוץ ממש. מזה הבראתי מהמחלה. סליחה, את רוצה לנוח קצת שאני אסגור? אני יודעת, חשבתי שאני לא אתרגש. אז ככה אנחנו היינו חיים, ככה אנחנו היינו את זה. ועכשיו, כשהייתה צריכה להיות אקציה, אז איכשהו עברה שמועה שתהיה אקציה. יודעת זה, אני לא יודעת איך, אני לא יודעת מי, אני לא יודעת מי אמר, השומרים, אמרו לאחת, וכל הגטו ידע שמחר תהיה אקציה. ומי שמר אז על הגטו? הגטו שמרו גם גרמנים וגם אוקראינים. אנחנו הרי, אצלנו היו יותר אוקראינים מאשר פולנים. כן. כי אנחנו מאזור בעצם אוקראינה. ו... היו לנו בכל זאת ידידים עוד נוצרים. גם האח שלי אחד עבד אצל, זאת אומרת, בעבודה, היו נוצרים שיכלו לקבל עבודה יהודית חינם.
זאת אומרת, הם היו צריכים להגיש בקשה שהם רוצים, נניח איזה משרד גדול או איזה מוסד או איזה בית חרושת או איזה בית נחה, שהם רוצים, צריכים לעבודה חמישה איש כל יום. ואז סיפקו להם חמישה יהודים. כן, אז סיפקו להם, ואח שלי ככה עבד אצל מישהו, הוא היה מנהל חשבונות, הוא לקח אותו לשם לעבוד. אז היו לנו עוד איזשהו קשרים עם העולם החיצוני, עם הנוצרים. היה אחד שהוא עבד אצלנו בזה, בעיצים. במחסן העיצים. כן, בהתחלה. אז הוא מדי פעם עוד היה נכנס איך שהוא היה... הם כביכול יכלו להיכנס ולצאת יותר, גם כן אולי לא היה להם נעים כל כך, אבל איכשהו לא כל כך הקפידו לגויים. אז כשהייתה צריכה להיות האקציה השנייה, הוא בא והיה בדיוק אצלנו בבית, ואז דיברנו על זה, אז אבא החליט ששני ילדים, שהוא ייקח שני ילדים אליו הביתה. אז אני, והייתה לי אחות קטנה יותר, אחות הכי קטנה הצעירה, והוא בערב איכשהו הוציא אותנו, לקח אותנו אליו הביתה. עכשיו למחרת בבוקר, למחרת בבוקר התחילה האקציה. הוא היה גר ברחוב הראשי. זאת אומרת, גם אנחנו, כמו מצד השני, היה רחוב ראשי, הוא היה גר באותו רחוב, זה היה רחוב לגיונוף, קצת יותר למטה, שם היו היו עסקים גם, הוא היה גר שם. ושם, הוא נכנס לשם לגור, כבר אחרי זה שיהודים לא גרו, פשוט לקחו בית יהודי, ושם היה גם קודם עסק. אז היו ויטרינות גדולות, ושנסגרו עם תריסים? תריסים, אבל בפנים, תריס עץ כזה, זה מין דלת עץ כזו... מוגף. מוגף. גם מבחוץ היה מוגף. וגם מבפנים. וגם מבפנים. אז הוא הכניס את שנינו, את שתינו, לתוך החלון הזה. זה היה מוגף מבחוץ, והיה מוגב גם מבפנים. מבפנים לא היה מישהו נכנס, הוא לא היה רואה שמישהו עומד שם בחלון. וכך עמדנו יום שלם, אני ואחותי הקטנה, ושמענו כל דבר, כל מה שהולך בחוץ, וצעקות, ועניינים, ורעשים, וגויים צוחקים, וזה היה משהו נורא. ואנחנו בלי יכולת כמעט לזוז, כיוון שזה... כך עמדנו כל היום, אבל ניצלנו. בערב, כשנגמרה האקציה, הוא יחזיר אותנו, איך שהוא יחזיר אותנו. הביתה באנו ומצאנו גם את המשפחה. כל המשפחה. כל המשפחה. וגם נשארנו. אז זאת האקציה השנייה. האקציה השלישית. עכשיו, בינתיים, בין האקציות, היו גם... כמה דברים שהם למשל רצו, אמרו שצעירים, לוקחים צעירים, צעירים שעבדו כבר בחוץ, ברדי שיתנו להם את הרישיון להמשיך לעבוד, הם מוכרחים לבוא באיזה מין ועדה כזו, בדיקות. ולרשום אותם, ויתנו להם את הרישיון ויחזרו הביתה. אבל מה, אנחנו כבר היינו כל כך לימודי סבל, אז כל אחד פחד, אז כבר כולם התחבאו, אז היה לנו איזה מין מרפוא כזה, אבל מה, האח שלי, הוא בכל זאת רצה לעבוד, זאת אומרת, להישאר בעבודה שלו. והוא דיבר עם הבוס שלו, והבוס שלו אמר לו, תשמע, אני אהיה בבוקר, אתה תגיד לי איפה אתה, אני בבוקר אראה, אם באמת זה רק ועדה שמחזירים את הרישיונות, אני אבוא לקרוא לך. אז הם, והוא כל כך שמח עליו, ובמשך הבוקר פתאום הוא בא ועשה איזה סימן לו איך לקרוא לו, קרא לו, והאח שלי יצא. יותר לא חזר.
אז מה הם עשו? בהתחלה הם באמת עשו כביכול שזאת ועדה, יושבים, בודקים איזה מקצוע, מה אתה עושה ואיפה אתה עובד, ניתן לך את הרישיון, אבל אחר כך לקחו את כולם והעבירו אותם למחנה העבודה הכי גרוע שהיה בפולין, זה בלבוף, נקרא, היה ינובסקה בלבוף, זה היה מחנה לשמצה. מאז לא שמענו ממנו כלום. לא... מתי זה היה? זה היה בתחילת 42. בתחילת 42. משהו כזה. יותר לא שמענו. אחר כך הייתה באקציה הגדולה כבר, שזה כבר היה לפני הסוף. אז התחבאנו באיזה מין בונקר כזה, בתוך חצר, אז נכנסנו כולנו לשם, והיה סגור למעלה, אני יודעת, איזה רשת קרשים, אני יודעת שאנשים הגרמנים היו מעלינו. ואנחנו ישבנו בפנים וחשבנו שהם פותחים כבר את הדלת הזו, זה לא דלת, זה משהו, את הפשפש הזה, שאפשר כניסה הזו. ואח שלי השני ישב על יד הזה, על יד היציאה הזו, כבר קם אפילו. אבל בלי רחש, בלי שום, נשארנו, אבא שלו הראה לו, תשב. ישבנו, וזה עבר ונשאר. זאת אומרת, אז הייתם חמישה ילדים וההורים. כן. כי האח הגדול כן, כבר לא היה. לא היה. הייתם כן. חמישה כן. וההורים. כן, היינו חמישה וההורים, היינו שלוש אחיות ושני אחים וההורים. וזה היה רגע, את יודעת, הרגע הזה שאתה מרגיש את המגפיים של הגרמנים מעליך, והוא צועק, כיוון שאנחנו לא היחידים שם, זה, הוא מחפש וצועק ובעיות וצעקות, ואנחנו יושבים בפנים ולא מוצאים הגה מהפה, אפילו הכי קם, אבל כעבור איזה 10 דקות שקט, ואנחנו נשארנו לשבת ורק בערב יצאנו. אבל כשכבר יצאנו אחרי האקציה הזו, כבר... זו הייתה אקציה שלישית. זאת כבר הייתה האקציה השלישית ואחרונה בהורדנקה, וכבר אחר כך היינו... ובאיזה שנה זה היה? איזה תקופה? זה היה ב-42, רגע. את התקופות אני הרי רשמתי בהתחלה, ועכשיו אני כבר לא כל כך זוכרת. לא חשוב בדיוק, כן, אבל כן. סתיו, חורף, משהו מהסוג הזה. זה היה לפי דעתי בסתיו. בסתיו 42. אז בואו נראה. וזה היה בעצם בסוף הקיץ 42, וכשאחרי האקציה הזו כבר באמת לא נשארו הרבה יהודים, והכריזו על העיר יהודים. לא קיים, בהורדנקה לא קיימים יותר יהודים. ואז אלה שעוד נשארו התחילו, זאת אומרת, התחילו לראות לאן לברוח. אז בין האנשים שעוד נשארו, עברה שמועה שבטלוסטה יש עוד גטו. טלוסטה זאת עיר, שוב פעם חוזרים לשמשון מלצר, זאת העיר של שמשון מלצר שהוא נולד בה, והיא מהצד השני של הדניסטר. היו צריכים לעבור. באוקראינה. גם כן, כן, זה לא היה כל כך רחוק מאיתנו, אני לא יודעת. היה. אבל הלכנו איזה לילה, אני חושבת, ברגל, עד שהגענו לדניסטר, חצינו את הדניסטר בלילה, ואז... איך חציתם את הדניסטר? אז זהו, היה אז, הדניסטר לא היה אז, או שהיו מקומות שהיה רדות, או שלא היה באמת הרבה מים, וחצינו את זה, אז כשבכלל כל ההליכה, הליכה לזה, היציאה מהעיר כשהעיר היא כבר יודנריין. אז היינו הוכחים, עוד היינו שם חבויים בתוך זה, חורים עד הלילה. בלילה התחלנו ללכת.
התחלנו ללכת והתחלנו לרוץ, כיוון שצריך מהר לצאת מהעיר, והגיע איזה רגע שאני פשוט הרגשתי, נעמדתי, אני לא יכולה לרוץ. לא הייתה לי נשימה, אבל אני לא יכולה לרוץ. וביקשתי את אחרים שילכו קדימה, שירוצו, ואיכשהו אחר כך נחתי קצת, מישהו נשאר איתי, אחר נשאר איתי, נחתי קצת ואחר כך המשכתי. וככה הלכנו כל הלילה, ובדרכים לא דרכים, יערות, והגענו לדניסטר. כשהגענו כבר לדניסטר, אמא שלי הייתה תמיד אישה גזה קטנה, ובין כל החיים הטובים האלה, בייחוד מהשאח שלי לא חזק, אז היא כבר הייתה במצב לא כל כך טוב. כשהגענו לדניסטר צריך היה להיכנס למים בשביל לבוא, היא לא הייתה מסוגלת להיכנס, זאת אומרת, אני לא יכולה לעשות צעד. אז האח שלי, שהוא היה נער אז, עוד נרבה הזאת, לא שש, חטף אותה לידיים וחצה את הדניסטר. כשכבר חצינו את הדניסטר, אז כבר לא פחדנו כל כך, כיוון שכבר משם כבר ידעו שיש עוד יהודים, אז עוד אפשר ללכת, וכך אנחנו... סליחה, עד לדניסטר, אתם הייתם המשפחה היחידה שלך כל הלילה, או שהיו עוד יהודים? היו עוד, היו עוד. כל מי שהיה בעיר כבר ברח, כיוון שאי אפשר היה ל... אי אפשר היה להישאר, כיוון שיודנריין גמרנו, הם אומרים, אתה פורקל פריי, אתה הורג אותך למקום כמו זבוב, כמו ציפור, כמו שם. ואז הגענו והמשכנו ללכת ככה עד טלוסט. שוב פעם, שאני אגיד לך כמה זה רחוק מהדניסטר לטלוסט, אני גם כן לא זוכרת כל כך. הלכנו והגענו לטלוסט, הגענו ושם היה גטו ונכנסנו לגטו. שם מצאנו עוד יהודים. יהודים מאיזה מקומות היו שם? אז שם היו היהודים מהמקום עצמו, מטלוסט עצמו, ואליהם התרספו יהודים שברחו מהמקומות איפה שהם, שם כבר לא היו בכלל יהודים, ושלא היה להם איפה, זאת אומרת, לנו לא היה לאן ללכת. זאת אומרת, לפרטיזנים אנחנו לא יכולנו להצטרף, לא היו בכלל, לא ידענו בכלל מה זה ולא ידענו איפה זה. ואצל הגויים לא יכולנו להיות, כיוון שלא היה לנו כאלה שיכלו ולא היה לנו מה לתת להם בשביל שיחזיקו אותנו. ולא היה מה לעשות, אז או להישאר ולחכות שיבואו להרוג אותך כמו כלב, או לנסות לצאת מהעיר. אז ניסינו, כל היהודים איכשהו התאספו בערך באותו זמן, יצאו. המשיכו ככה, המשכנו ללכת והגענו, הגענו לשם, הגענו לגטו, אז נכנסנו לגטו, ושוב פעם נכנסנו שם, הרי שם זה בתים, וכל אחד נכנס, איפה שיש חור, איפה שיש איזה חדר. נוסף לזה צריך עוד משהו לדעת, שבגטאות הרבה מאוד אנשים מתו. זאת אומרת, בלי שיהרגו אותם. ממה הם מתו? מרעב, לכלוך, לא... בייחוד זקנים, זה כבר לא אין מה לדבר, אבל... אז נשארו תמיד מקומות ריקים, איפה שכבר לא היה אף אחד, אז נכנסנו וגרנו בחדר הזה. לא היה מקום אחר, היינו גרים בחדר ההוא. ואז שוב פעם הצעירים התחילו ללכת לעבודה. לאיזה עבודה? הם לקחו לעבודות שלהם, לעבודות... הגרמנים לקחו? כן, הגרמנים. לקחו לעבודות, ואלה, אנחנו שנכנסנו, הרי הם לא ידעו שאנחנו הצטרפנו, אולי כן ידעו, זה אני לא יכולה עכשיו אפילו לזכור. בכל אופן קיבלו אותנו שאנחנו שם, ולקחו גם אותנו, עשו לנו טובה, לקחו גם אותנו לעבודה. וככה אנחנו עבדנו שם, אבל עוד כמה חודשים, אולי אפילו חצי שנה היינו בטלוסט בגטו. זאת אומרת, עד אמצע 43? לא, לא, זה 42, הכל 42. עדיין 42. כן. היה קיץ, אולי עד סוף 42, זה עוד הכל 42. ואז כבר...
זאת אומרת, הגטו כבר גם כן מאוד התדלדל, והיו קצת צעירים וקצת זקנים, והחליטו בסביבה של טלוסט, לא רחוק משם, הייתה כנראה חקלאות מאוד מפותחת, והיה איזה, היו חוות גדולות, פולנית וולברג, חוות. היו חוות, והגרמנים השתלטו על החוות האלה, כיוון ש... למי זה היה שייך? לגרף? חווה כזאת גדולה? כן, אז זה היה שייך. אני לא יודעת למי בדיוק החוות האלה היו שייכים. אבל לא ליהודים. לפולנים. לא חושבת. אולי היה מישהו... לא יודעת. בכל אופן, הגרמנים השתלטו על החוות האלה, כיוון שהם היו צריכים אוכל לצבא שלהם. הם הביאו משם לרוסיה. וגם בשבילהם עצמה. אז אספו את כל היהודים שנשארו בגטו, והכניסו אותם לכמה חוות כאלה. אז הם הכניסו אותנו לחוות האלה כמו שאנחנו כולנו. זה נכון, לא עשו סלקציה, לא הרגו את התסכינים, לא הרגו את הילדים הקטנים שלא היו מסוגלים לעבוד. כמו שהיינו ככה במחנה, בגטו, כך הכניסו אותנו למחנה. הגרמנים. הגרמנים. ואז היו שם שלוש חוות כאלה גדולות, במרחק מאחת מהשנייה, אנחנו לא היה לנו קשר אחת עם השנייה בכלל. עשו משם שלושה מחנות עבודה. ואנחנו נכנסנו לאחת מהמחנות האלה, שזה היה רוז'נובקה. היה עוד מחנה אחד ליסופצה, שזה היה יותר קרוב אלינו לשלישי, אני לא זוכרת את שמו. אבל אלה היו שלושת החוות הגדולות שהם הפכו למחנות, ואנחנו עברנו יום אחד, עברנו כולנו לשם, והתחלנו שם. טוב, שם החיים כמובן היו עוד יותר קשים מאשר בזה, כיוון שלא עשו את הסלקציה והייתה עבודת שדה מאומצת. צריך היה ללכת מהבוקר, לצאת אני יודעת, 5 בבוקר ועד... עד הערב היו חוזרים הביתה והיו עובדים בשדה. אנחנו היינו עובדים בסלק סוכר ובתפוחי אדמה, בתירס, וזאת עבודה קשה. ביגוד לא קיבלנו. הביגוד היחידי שהיה לנו עוד זה היה הביגוד מהבית, שהאימא שלי הייתה אומרת, כל מה שנשאר לנו שם, תלבשו כל אחת לובש 5-6 שכבות. אז היינו בכמה זה, 5 שמלות, והיינו בכמה זוגות גרביים, וזה מה שהיה. יותר כבר לא קיבלנו שום דבר עד לשחרור. ושם התחילו החיים מאוד קשים, כיוון שהאוכל היה מאוד מועט. בבוקר היה איזה מין מסדר כזה, שהיו צריכים לצאת מהברקים. והיו נותנים קצת מים קמים ממשהו, אני לא יודעת מה, איזה מה שהיה שם בפנים, והיו יוצאים לעבודה. ואחר כך בערבים, זאת אומרת, האנשים שלא היה להם כוח, פשוט לא היה כוח למות, כל יום מישהו אחר היה מת. אני זוכרת עד היום שבכל נכנסו לאיזה ברק, אז גבייה על הרצפה ואיזה נר שהדליקו, לא יודעת איפה לקחו את הנר שהדליקו למשר הגבייה הזו. וזה היה דבר של יום יום, דבר של... מה עשו עם הגביות שם? קברו? ואיפה קברו? לא יודעת. זה כבר האלה שבאו בבוקר, והיינו כולנו מוכרחים לצאת הרי לעבודה. והיה מין יודנרט כזה, כלומר, היה איזה דלגט, מטעם היהודים. היה יהודי אחד שהוא היה אחראי. אחראי. מין קומיטה כזה, ועדה כזאת. כן,
אפילו אמרו שהוא היה קאפו, זאת אומרת שהוא היה... טוב, אבל הוא לא עזר לנו בהרבה, כיוון שהוא גם לא יכול היה לעזור בהרבה, הוא לא הייתה לו סמכות לשום דבר. הוא בכל אופן, אבל היה זה שדיבר בשמנו, או יכול להיות שהוא גם היה זה שהיה היה מוציא את הגופות. מי יודע, אני לא יודעת. אני לא אגיד את האמת, הדברים האלה פרחו מזיכרוני. לא יודע, זה לא יכול להיות שאז לא ידעתי מה שעשו עם האנשים האלה, מה שעשו עם הגביעות או איפה שהרגו, לא זוכרת. אני כבר, כשהיה המשפט של ימיניות, אמרתי, איך אנשים זוכרים כל כך הרבה פרטים? אני לא זוכרת. פשוט לא זוכרת. טוב, בעצם נתחיל עם העבודות. עבדתי גם ב... הייתה שם גם אורווה עם סוסים, זה היה מחנה, זאת אומרת, היה לעבודה, חווה גדולה. אז גם שם עבדנו. אז איזה יום אחד הייתי שם, הייתי צריכה לנקות תחת הסוסים, להביא את הקרש, ואיכשהו התמעמתי, אני לא יודעת, הסתכלתי משהו הצידה, אני לא ידעתי על מי הסתכלתי, מה הסתכלתי. בעבודה במחנות. כן, בעורווה. בעורווה. אז... שקיבלת מכות. קיבלתי, כן, קיבלתי. הסתכלת. הסתכלתי הצידה, משום מה, הלכתי עם תבן שהייתי צריכה להחליף לסוסים או לשים לדעת. והגרמני חשב שאני לא עושה את זה יותר מדי מהר, ונתן לי מכה בראש שאני ראיתי כוכבים, נפלתי. ויכול להיות שדווקא הדבר הזה, בגלל זה אני גם לא זוכרת כל כך הרבה פרטים, יכול להיות, ויכול להיות שלא, שסתם אני לא זוכרת, כיוון ש... אולי דברים קטנים לא יכולים לזכור כשיש דברים כל כך גדולים, חמורים. עכשיו, במחנה הזה אנחנו המשכנו לעבוד בחוץ, ולחזור הביתה בערבים. ו... שם כל חמשת הילדים עבדו, או רק את עבדת? כולם. וגם ההורים? כולם. גם ההורים. שם כבר לא יכול היה. מי שלא יכול היה לעבוד, אז כבר ישב. או הרגו, או מתו, ומתו פשוט. מתו המון אנשים שם, בלי שירגו אותם. והמשכנו לעבוד ככה. וזה יום בהיר אחד, נפוץ השמועה שהולכים לחסל את המחנה. וזה היה בקיץ 43. הייתה שמועה, והרבה אנחנו לא יכולנו לעשות, לברוח מהמחנה הזה לא יכולנו, לא יכולנו לצאת בכלל, נוסף לזה, לאן היה לברוח, לא היה גם לאן לברוח. ואז שוב פעם, לפי ההוראה של האמא, כולם התלבשו כל מה שהיה להם עוד, שהרי ככה רק לבשו דבר אחד, ככה כבר לבשו עוד את כמה סמרטוטים שהיו, כי זה כבר היה כל סמרטוטים במילא. ולבשנו את הכל, ופתאום בבוקר התחילה מהומה וצעקות ובריצות, והגרמנים והאוקראינים, והתחילו כמו צום להוציא את כל האנשים מחוץ למחנה. כמו שרואים שצום הולך ומוציא אותם במין... יציאה רחבה כזו, ככה אותנו התחילו להוציא. ואני הגענו
וזה היה מיד אחרי זה שיצאנו מהמחנה, זה היו שדות, כבר היו שדות שם, ואני פתאום איכשהו ראיתי שאף אחד לא מסתכל עליי, והאחות הקטנה הייתה איתי, דווקא זרקתי אותה ביד, ונכנסנו איכשהו לתוך השדה הזה, והתכופפנו, וכל הטרנספורט עבר. הם עברו, התרחקו, אבל מה? האחות הקטנה אמרה, לא, אני רוצה אל אמא, וברחה. פשוט ברחה, וברחה ממני, ואני עוד באותו רגע חשבתי, לבטח ראו אותה שהיא בורחת, אולי יתחילו עכשיו לחפש אותי פה. אבל אף אחד לא חיפש אותי שם, כיוון שאלה כבר התרחקו עם האנשים. והביאו את הנשים באיזה שדה קצת יותר מרוחק, זאת אומרת, לא איפה שהיה שדה שעבדו. ושם כמובן רצחו, ירו בהם אחר כך, כשאני חזרתי באוקראיני אחד, שהוא היה עבד איתנו, זאת אומרת, הוא שמר עלינו, שעבדנו, אז הוא סיפר לי שאחותי, אחות אחת, לא הקטנה, יותר גדולה ממני, היא שם השתגעה, ועליה דבור התחילה לשיר ולרקוד ערומה, ומאז היה מזעזע. ואני נמשכתי בינתיים לשכב בתוך השדה הזה, שזה קרוב מאוד למחנה, שזה אולי, אני יודעת, 20 שדים, שזה לא יותר אפילו, ואני רואה ששקט, זאת אומרת, לא שומעת אותם. אמרתי, אני מוכרחה לברוח משם, כי הרי פה זה לבטח יתפסו אותי. אז איכשהו בתוך השדה הלכתי ככה, ואחר כך הגעתי למין שביל כזה. היה שביל ומין משהו מוקבע כזה, כמו איזה גשר כזה מעל שדה, מעל תהום. אז אמרתי, אבל ללכת ככה אני לא יכולה, אז נשקפתי על השביל והתגלגלתי ככה עד שהגעתי לקצה של השביל זאת אומרת, נפלתי לתוך האדמה שם, ומאז שם היה כבר שדה גדול של חיטה, נכנסתי לתוך השדה של החיטה והתחלתי להתקדם שוב פעם הלאה, כי פחדתי שבהתחלה אולי ימצאו אותי יותר. בשדה הזה שכבתי לבד ושמעתי יריות, כי שמעו, זה היה אמנם, אני לא יודעת באיזה מרחק זה היה, אבל שכבתי, לא עשיתי שום דבר, שכבתי ככה כל היום, הגיע הלילה. זה, שם בקיץ יש גם הרי גשמים, זה לא רק כמו אצלנו בקיץ. אז לילה אחד ירד גשם, לילה אחד היה קר, יום אחד ירד גשם, יום היה חם. אז כשירד הגשם, נרטפתי עם כל הסמרטוטים שהיו אליי, עם החמשת הסמרטוטים, ארבע שהיו. ביום שהיה, אז כשזרחה השמש, הייתי רטובה מאוד, הורדתי את הכל, ושמתי, וייבשתי את הכל, אחר כך שוב שמתי את זה. וזה היה כשהיית בשדה, לגמרי לבד? הייתי לגמרי לבד. ואז כבר נפרדת מכל המשפחה, בעצם? כן, אני נפרדתי מהמשפחה. ומאז לא... כן, אני אספר. ושכבתי ככה שבוע ימים בשדה, ופחדתי לצאת. כיוון ש... זאת אומרת, פחדתי לצאת, כיוון שהייתי בטוחה שלא נשאר אף אחד במחנה. וגם לא היה לי לאן לברוח, חוץ מהמחנה, לא ידעתי, גם לא הכרתי, שם זה לא היה מאוכלס. זה היו שדות. את הדרך למחנה ידעתי, כיוון שעבדנו באותם השדות. אני גם בכלל לא כל כך מתמצאת בכיוונים. אז כשחזרתי משם, כשהחלטתי כבר לחזור למחנה, אז היה לי רק איזה כיוון של העיר היותר גדולה, שידעתי שם אורות ראו מאיזה עיר, וידעתי שאני צריכה ללכת בכיוון הפוך, אחרת הייתי מגיעה לשם. וככה שכבתי שבוע ימים,
בהתחלה אכלתי קצת מהחיטה הזו ומצצתי קצת את המים כשירד הגשם, נרטבה החיטה ומצצתי קצת. אחר כך כבר לא יכולתי גם את זה, כיוון ש... ובלילה האחרון ששכבתי שם לבד בסדר, וגם שמעתי אנשים עובדים, שמעתי את האיכרים שעובדים. אני חשבתי שזה איכרים שעובדים, היו גם איכרים. אבל זה, אחר כך התברר שהיו גם אנשים שלנו שעבדו. אבל לא ידעתי, בלילה האחרון שכבר החלטתי מה אני אשב פה, בסופו של דבר, אם למות פה, אז אני אגש למחנה, אז ימיתו אותי שם, אבל מה הטעם למות בשדה? אז חלמתי חלום, ופעם היחידה בחיים שלי שהלכתי לפי חלום, והצלחתי עם זה. חלמתי חלום שאימא שלי באה אליי, ומביאה לי תעודת עבודה. הנה, יש לך תעודת עבודה, את יכולה לחזור לעבודה. כשהתעוררתי מהחלום הזה, אמרתי, אמא שלי לא חיה, זה 100% ברור לי כבר, והיא באה להגיד לי שאני אצא מפה, שאני עוד יכולה להציל את עצמי. ובאותו רגע, זה היה בלילה, כי ממילא הייתי מוכרחה ללכת רק בלילה, באותו רגע, קמתי כמו שאני, לבושה עם המשמעותים שלי, והתחלתי ללכת, הסתכלתי, כשקמתי, הסתכלתי איפה שאני רואה את האורות של העיר הזו, ידעתי שאני צריכה ללכת בכיוון ההפוך, הלכתי לכיוון ההפוך, והגעתי למחנה. עכשיו, המנהל המחנה שלנו, זאת אומרת, האחראי, הגרמני, שמו היה פאטי, הוא לא היה גר במחנה עצמו. זה בכל זאת היה שם מין כפר כזה, הרי היה שם פעם חווה גדולה, היו כמה בתים שהמשפחות היו גרים שם, היו גרים העובדים. אז הוא היה גר שם עם איזו אישה מקומית, ואנחנו ידענו את זה, ידענו שהוא גר שם. פחדתי ללכת למחנה והייתי נורא רעבה. הגעתי עד לבית הזה איך שהוא גר, ודפקתי, לא אמרתי את השם שלה, אמרתי את שלה, את בנות שלו. אמרתי, אולי תתני לי פרוסת לחם קטנה. אז היא אומרת לי, אמרתי, מה, מאיפה את באה עכשיו? אמרתי, התחבאתי. אמרתי, אין דבר, אני עכשיו לא אתן לך לחם, אבל תחזרי, יש עוד אנשים במחנה. אז חזרתי למחנה ומצאתי את אבא שלי ואת אחותי הגדולה. ועוד כמה אנשים. עכשיו, כששכבתי בשדה והייתי הרי נורא רעבה, כל הזמן חלמתי שמוכרים אוכל. באים אנשים ומוכרים אוכל, ואני רוצה לקנות. אמרתי, בואי, אני אקנה אצלך את זה, אני אקנה. ואני רק רוצה לקחת, כן, בבקשה, את רוצה חלב, אני רק רוצה לקחת את זה, אני מתעוררת ושום דבר. באתי למחנה, אמרתי, לו היה קצת חלב חם. ובאתי, אז כבר כולם הסתכלו עליי כמו כאילו שאני באה מעולם הבא. אף אחד לא חשב שעוד מישהו נשאר בחיים אחרי שבוע שלא חזר. ואני חזרתי והייתה שם, גם כן בת עירי אחת שהיא עכשיו בוונצואלה. אומר, נו שבח מהעיר. היא אומרת, רגע, יש לי קצת חלב. חלב קר שנתנו כנראה, אני יודעת מאיפה היא הוציאה את זה, אבל לא יכולתי לשתות גם את זה. נפלתי שם, ישנו על קש, לא ישנו על, אפילו לא שום דבר על קש. ונפלתי ככה עד הבוקר. בבוקר, מנהל המחנה, את היהודי הזה, אמר לי, היום אל תצאי לעבודה. תשארי פה, אני איכשהו בסדר שלא יראו אותך, ונשארתי בתוך הברק הזה. וככה נשארנו שוב פעם במחנה. המשכנו לעבוד. זה היה כבר מתי? זה היה עוד בקיץ 43. 43. כן, בקיץ 43. ואת כבר היית אז בת 17. נשארנו, אבל מה, הייתי חושה מאוד, וקטנה מאוד,
אני לא יודעת מאיפה היה לי הכוח. האמת היא שתמיד, לא, כוח פיזי תמיד היה לי, אף על פי שהייתי קטנה ורזה. והמשכנו שם לעבוד. אבל מה, כעבור איזה זמן, זאת אומרת, כשהגרמנים התחילו זאת אומרת, שהרוסים התחילו להצליח עם האופנזיבה שלהם בתוך רוסיה, הגרמנים התחילו להידחק החוצה. זה היה כשבסטלינגרד? כן, כבר בסטלינגרד, אחרי סטלינגרד, הם, כשהרוסים התחילו כבר עם ההצלחות שלהם, הגרמנים התחילו להידחק החוצה. ואז התחילו לעבור הרבה מאוד גרמנים דרך המחנה, שהם חזרו משם. היו שם נשארים כמה ימים, אוכלים ונוסעים צבא הלאה. הגרמנים? צבא, צבא. והם היו, זה כבר צבא שנסוג. זה כבר היה צבא שנסוג, אבל בהתחלה זה עוד לא היה נראה כנסיגה ממש, זה היה ככה אולי החלפה, אולי באו, הם גם, אנחנו הרי סיפקנו גם אוכל לצבא. ועכשיו, האלה ששמרו עלינו באמת, התחלנו קצת להתיידד איתם. אלה שנשארו, כבר נשארנו מעטים. נשארנו, אני יודעת, עשרות, לא מאות. והם התחילו פה ושם לרמוז לנו שהמצב מתחיל ללכת בכיוון של נסיגה. ואז לו היו במצב אחר, לו היו אומרים לך, אותם הגרמנים שרק לפני כמה חודשים הרגו את כולם פה והם ממונים בעצם ברדי להרוג אותנו, אומרים לה דבר כזה, זאת אומרת שאת צריכה לקום ולברוח, מה תחכי שהם ירגו אותך, מתחילה הנסיגה. אבל לאן יכולנו לברוח? לא היה לנו שום אלטרנטיבה, כלום. הדבר היחידי שהחזיק אותנו שם, שעוד נתנו לנו פת לחם לאכול בבוקר בשביל העבודה הזו. אז נשארנו. ונשארנו ככה עד שהגרמנים באמת נסוגו. ויום בהיר אחד הגרמנים באמת נסוגו, ונכנסו הרוסים. זה היה בסוף מרץ 44. נכנסו הגרמנים. הרוסים. נכנסו הרוסים. אז ברגע שנכנסו הרוסים, הדבר היחידי שיכולנו לחשוב, לראות קודם אם בעיר שלנו, בכלל, אם הבית שלנו קיים, אם יש לאן ללכת, אז האבא ואחותי היותר גדולה נשארו שם. אני הייתי תמיד זו שהייתי רצה ושהייתי עובדת יותר, הייתי, ואני ישר התחלתי לרוץ לעיר שלנו. קצת אז כבר לא הלכתי הכל ברגל, כבר אז קצת יכולתי לתפוס טרמפ קצת עם הרוסים, אמנם לא כל הדרך, פה ושם. הלכתי אז בסוף 44, זה בסוף מרץ 44 בשלגים עד פה, כמעט חיסה אותי. ככה, זה שם הכל היה ריק, שדות ריקים, זה לא עיר שאת השלגים היו מוציאים, היו עושים דרכים. טוב, ככה רצתי ובאתי עד לדהורודנקה. וזה היה ב-43? זה היה ב-44, בסוף היה... מרץ 44, כשהרוסים כבר נכנסו, כן. נכנסו למחנה איפה שאנחנו היינו. זה היה שהגרמנים נסוגו, ובמקומם נכנסו כן. הרוסים, אותו, וזה היה אותו יום, אני כבר, או למחרת, זה היה בסוף מרץ 43, ואני למחרת כבר רצתי. נסעתי לעיר שלנו, באתי לשם, בית שלנו הרוס, יהודים אין, עוד אף אחד לא יכול היה שם, שם בכלל עוד לא היו הרוסים אפילו, הם הלכו כאן. כשהייתי שם, רציתי לחזור לשם, למחנה, בינתיים הרוסים, הגרמנים שוב פעם כבשו את המחנה והרוסים נסוגו. טוב, אבל זה כבר לא היה לזמן רב, וגם להגיד ולאמר את האמת להגיד, אלה, היו שם איזה שני גרמנים ששמרו עלינו אז, שהם היו איתנו 100% בסדר, כיוון שהם יכלו אז להרוג אותנו כמו זבובים, כלום, מה היו צריכים את האנשים האלה? מה, שיספרו עוד מה שהיה? לא.
לא הרגו אותנו, שמרו עלינו. נכנסו הרוסים, אלה בחרו למחרת, אלה נכנסו, אלה בחרו, שום דבר לא עשו לנו, נשארו. וכך אני אחר כך חזרתי למחנה. היינו עוד שם כמה ימים, כבר שוב פעם. ומצאת את האבא ואחותך? מצאתי את האבא ואחותי, מצאתי את הנשים, ובינתיים הרוסים באמת שוב פעם כבשו את זה. ואז כבר התחלנו איתם לנוע, עם הרוסים. עם הרוסים. קדימה. הגענו שוב פעם עד אורדנקה, באורדנקה ראינו שאין מה לעשות. יצאו כמה יהודים שהיו בחורים עם גויים. מוסתרים. מוסתרים. יצאו והיו בעיר. היו כמה, איזה בית אחד ככה של יהודי שנשאר שם, אז כולם נכנסו לאותו בית. ואנחנו, כיוון שהייתה לנו משפחה בצ'רנוביץ, אבא שלי החליט שאין טעם להישאר, לא בית, לא משפחה, לא... אז התחלנו לנוע שוב פעם עם הרוסים, עד שהגענו לצ'רנוביץ. וזה בעצם הסיפור שלי. אולי את מוכנה להמשיך טיפונת עוד כמה זמן היית בצ'רנוביץ ואיך הגעת לארץ? כן, בהחלט. בצ'רנוביץ, אז עכשיו ככה, הרוסים כשנכנסו אלינו, כששחררו אותנו הפעם הזו, ראו אותנו במצב שאנחנו, בלי אוכל, בלי בגדים, בלי כלום, התייחסו אלינו כמו אל כלבים. הרוסים. אנטישמים התחילו לספר לנו מסיות, התחילו לשאול אותנו איך זה שאתם נשארתם בחיים, אז אתם פה שיתפתם פעולה עם הגרמנים. זה היה משהו נורא. זה ממש, כיוון שכשהם נכנסו אלינו ב-39, הם כביכול הסתירו את האנטישמיות שלהם, וכביכול שחררו אותנו. אמרו, דיברו על זה ששחררו אותנו מהעול של הפולנים, סתם דיבורים. והפעם הם הראו את פרצופם המכוער, האמיתי. לא נתנו לנו כלום ללבוש, כלום לא היה להם. פירורים של איזה אוכל שנשארו, שהם השאירו, זרקו לנו. טוב, כשככה הגענו לצ'רנוביץ. כשהגענו לצ'רנוביץ, אז שם כבר הייתה קהילה יהודית הרבה יותר גדולה, כיוון שהיהודים, בצ'רנוביץ עצמה עוד נשארו, גם מהמשפחה שלנו, המשפחה של אמא שלי שהייתה מצ'רנוביץ, בעצם גם מהמשפחה של אבא שלה היה אחות בבוקובינה עם בנים, וגם חזרו אלה מטרנסניסטר שהם חזרו כולם לצ'רנוביץ, כולם התרכזו, כל היהודים אז ניסו להתרכז במקום אחד, כדי איכשהו להיות ביחד. ואז, רק אז, קיבלנו הבגדים הראשונים מג'וינט. רק אז, עד אז הלכתי עם הסמרטוטים. ומה היה אז? אז היה 44? אז היה 44, זה היה, כן, זה היה אביב, קיץ 44. אביב 44, אפריל-מאי, כן. הגענו לשם, אז כבר קודם המשפחה, אלה שהיו משפחות, כבר הכניסה אותנו, היינו הרי מלאי קינים ובגדים מלוכלכים מאוד. קודם כל צריך היה לנקות אותנו. אז כל משפחה לקחה אחד, ועשו בתיות נפט על הראש, ואת הבגדים שרפו, ולקבוצו את הבגדים, ונתנו לנו, הם בכל זאת עוד נשארו עם קצת משהו. ואחר כך הג'וינט הלביש אותנו. אז גם פעם הראשונה היה לי קשר עם ישראל, קיבלתי חבילה מישראל. ממי? אז זהו, שאחר כך רק, אני הייתי בתנועת נוער. מגיל 8 באורדנקה, הייתי בגורדוניה. וכנראה שנתנו, היו רשימות, ונתנו פה בארץ את הרשימות. קיבלתי חבילה שהיה בזוג בנעלי עבודה, זה בשביל גבר, טוב, לא משנה. ומה עוד היה שם? והיה שם סבון,
ומברשת שיניים וזה, ומשחת שיניים. אז זה היה בשבילי הדבר הראשון, זאת אומרת, פתאום יש ישראל שעומדת מאחורינו. זה היה, דמעות זלגו מעיניי, הסתכלתי, מה זה בכלל? איך, לא חשבתי שאי פעם אני אוכל לגמור את המלחמה הזו, ואוכל לחשוב פעם על ישראל, ואוכל לחשוב שמישהו עוד ידאג לי, שזה היה, זאת הייתה הרגשה. וכתובו, עם הסבון השתמשתי, את הנעליים כמובן מכרתי בשביל קצת לחם, כי זה היו נעלי עבודה גדולות של גבר, וגם לאבא שלי הם לא התאימו. וככה נשארנו אז מתחת עם הרוסים, בצ'רנוביצים הרוסים. עד מתי? עד מאי 46. עד מאי 46. אז עשו את ההסכם עם הרפטריאציה, אז את כל האזרחים הפולנים נתנו להם לחזור לפולין. אז הרוסים החזירו אותנו. ואז הייתי יחד עם האבא ועם אחותי. עם אבא ועם אחותי, כן. אז הרוסים החזירו אותנו בלי כל בושה בקרונות, כמו שהגרמנים לקחו את היהודים קרונות מסע, כמו שהם לקחו אותם לשחיטה. אלה לפחות לא לשחיטה, אבל החזירו אותנו באותם התנאים. עם קרונות מסע סגורים, ונסענו עד שהגענו לפולין. זה לקח יובל. ולאן הגעתם לפולין? אנחנו הגענו, כמובן, העיר שלנו כבר בכלל לא הייתה בפולין, זה כבר רוסיה. זאת אומרת, אנחנו הגענו לשלזין, זאת אומרת, ומשם, שם כבר אני ישר הצטרפתי לתנועה שוב פעם, ושלחו אותי כעבור איזה זמן קצר לעבוד בזה, בעלייה. ואחותי והאבא שלי, לא היה להם מה לעשות, גם כן בפולין, מה היה להם לעשות בפולין? אז הם רצו להתקדם לקראת נסיעה לישראל. אז הם נסעו, הגרמנים עשו מין מחנות, במינכן עשו מחנה כזה, לא להבדיל, לא מחנה ריכוז, אבל נתנו להם שם דיור ואוכל, ושם הם היו עד שהם עלו ארצה. הם עלו לפניי, עוד הם עלו, כיוון שאני כבר יכולתי לעזור להם לסדר אז עם עלייה ד' לפני שהייתה העלייה הגדולה. אז הם עלו ארצה. אז האבא והחותך, באיזה שנה הם עלו? הם עלו ב-47. ישר לארץ? ישר לארץ, ישר לחיפה, ונשארו בחיפה. ואת עדיין היית בפולניה? ואני עדיין עוד, לא, אני הייתי בצ'כיה. אני עבדתי הרי על הגבול צ'כי-פולני, וקודם עבדתי על הגבול עצמו, ואחר כך הבריחה העבירה אותי למפקדה בפראג, ועבדתי בפראג. עד מתי? אני עבדתי שם עד 48, דצמבר 48 עליתי ארצה. וגם כי עם אחת האוניות של עם העולים. וישר לארץ, או... ישר לארץ. כבר אחרי קום המדינה? אחרי קום המדינה, כן. זה היה בדצמבר 48. אז זה כבר הייתה מדינת ישראל. כן, כבר אחר. מה, שם, אני אמנם עליתי אז ארצה, אבל בינתיים בעבודה הזו, אני עבדתי אז בבריחה, הכרתי את בעלי, שהוא היה שליח לעלייה, הוא מבולגריה. הוא בארצה, הוא ברח מבולגריה, זאת אומרת, יצא עוד לפני שהגרמנים שם, היו גם שם, אמנם שם היה להם מזל עם המלך שהוא לא נתן להרוג את היהודים, אבל הוא, אותו שלחו עם עליית הנוער, עם הטרנספורט האחרון של עליית הנוער, בשנת 41, כשהגרמנים כבר היו בפנים, אבל עוד אפשר היה לצאת. אז הוא בא אז ארצה, הוא היה בבן שמן. תרשי לי לחזור אלייך. את הגעת, שם הכרת את בעלך, וב-48, אם אני מבינה נכון,
הגעת לארץ? כן. כאשר אז... כבר הייתה מדינה כאן וכבר היית נשואה או עדיין לא? לא, אז זהו, אז לא הייתי נשואה, אבל אנחנו אז כבר החלטנו שנתחתן, והוא ישר, הוא עבד בעלייה בלתי לגלית בבולגריה, אחר כך זרקו אותו משם והיה... בצ'רקסיה, אז התנועה שלחה אותו לארגנטינה, לתנועת הנוער, לגורדוניה בארגנטינה. אז נסעתי טוב להצטרף? אז כן, אז אני באתי ארצה, הוא אפילו לא הגיע ארצה אז, הוא חיכה לי באירופה, ואני באתי ארצה כדי לראות את המשפחה, וגם המשפחה שלו כבר הייתה בארץ, הם באו עם עלייה גדולה מבולגריה, והתחתנו בדרך בפריז, הוא כבר בדרך לארגנטינה. ואז? הייתם בארגנטינה הרבה זמן? לא, היינו בארגנטינה עד מ-49, זאת אומרת, יצאתי ככה במרץ 49, יצאנו לשם, חזרנו בסוף 51, חזרנו, הוא היה בן, בקיבוץ ממייסדי אורים בנגב, חזרנו לקיבוץ, היינו עוד איזה שנה בקיבוץ, אבל הוא עצמו לא, חוץ ממני, הוא עצמו כבר לא כל כך הסתדר שם. ואז עברתם לירושלים. כן, היינו איזה זמן עוד בתל אביב, אחר כך עברנו לירושלים. סוף טוב הכל. תודה רבה לך. באמת תודה רבה. תודה רבה.